שלום וברוכים הבאים לפרק השביעי של ערוץ Design and Dev של איך מעצבים, מקודדים ובונים אתר. והיום מה שאנחנו נעשה בעצם זה נעשה שוב עיצוב חדש בפוטושופ שעליו נעבוד הרבה זמן. לפי דעתי פספסתי בפעם הקודמת קצת משהו עם הפוטושופ, אז אני רוצה לעשות את זה עכשיו בעצם. אוקיי, אז אני אצור קובץ חדש, פייל, ניו, ואני אקח אותו על גודל של 850 על 1000 פיקסלים. אוקיי, זה בעצם האתר שלנו. אני אחץ דאבל קליק על הבקגראונד כדי להפוך אותו לרגיל. background. אוקיי, עכשיו אני אצור תיקייה חדשה שבעצם היא תהיה התפריט והלוגו שלנו. החלטתי לעשות את התפריט והלוגו באותו המקום, אז בעצם מה שאני עושה זה ייצור תיקייה חדשה, לוגו מניו אני אקרא לה. אוקיי, אני אפתח לייר חדש, שכבה חדשה, ועכשיו אני אקח את הכלי הזה, אני אחץ עליו קליק ארוך ואני אעבור לכלי הזה. בעצם מה שאני אעשה זה אני אסרטט לי איזושהי מין צורה שכזאת. אוקיי, כן, אני אחץ פה דאבל קליק, נלך לגרדיאנט אוברלי, לקולר אוברלי, אני אצבע אותה בצבע אפרפר שכזה, ככה. אוקיי, עכשיו אני אלחץ קליק ימני ופרי טרנזום פאת' ואני אזיז את זה למקום שאני רוצה. אוקיי, ככה נראה לי נחמד, אנטר. עכשיו אני בעצם אעשה את הלוגו עצמו, את הטקסט. אז בואו ניקח כלי של טקסט ונכתוב D. נגדיל את זה לגודל שאני גם באמת אראה משהו. D. נגדיל אותו עוד. נבחר לפונט, נגיד כזה. ואני החליט לצבוע אותה בלבן, אז אני אלחץ פה, אחר בצבע הלבן, נזיז אותה למקום הרצוי, כאן. אוקיי, אני אחזור לכלי הטקסט, אני אכתוב עכשיו end. אוקיי, עכשיו את האנד אני אקטין טיפה. ועכשיו אני אקח שוב את כלי הטקסט ואני אכתוב שוב D. D גדולה, ואותה אני גם אקטין. אוקיי, בסדר. עכשיו אני אסמן את שלושתם בשיפט, אני אקח את כלי המוב טול ואני אזיז אותם טיפה. אוקיי, עכשיו זה יהיה הלוגו שלנו ופה יהיה התפריט. אז בואו נעשה איזשהו מין קו הפרדה לתפריט. אני אקח את הכלי הזה של הסימון, אני אסמן פה חלק, אפשר להזיז כמובן את הכלי של הסימון אחרי שמסמנים. אני אקח את הכלי הזה, סליחה, אני צריך ליצור לייר חדש. אוקיי, אני אקח את הכלי הזה של הציור, אני אבחר בצבע, פה בצד אני לחצתי דאבל קליק כדי לבחור בצבע, אני אבחר בצבע שכזה, קליק ימני, אני אגדיל טיפה. אוקיי, והנה לנו הקו הראשון. עכשיו אני אעבור לכלי המוב טול, אני אעבור לכלי הסימון, אני אזיז, אני לא יכול להזיז, לא נורא, אני אצור שוב אחד כזה חדש, אזיז אותו טיפה, ככה, שוב
אצבע. שוב אני אחזור לכלי הסימון, נסמן. אצבע. ואוקיי. בסדר גמור. זה הלוגו שלנו, וזה פה יהיה התפריט, שפה ייכנס לו הטקסט. טקסט, טקסט וטקסט. אוקיי, עכשיו אני אעשה את החלון של הפוסט. גם בשבילו, בינתיים אני אסגור את התיקייה של הלוגו והמניו. אני אצור תיקייה חדשה של הפוסט. פוסט. גם לא, אני אשתמש בכלי הזה. אקח אותו, אני אסמן את הפוסט שלי. הנה. אוקיי, עכשיו אני אלחץ קליק ימני. free transom path. אני אסדר אותו ככה. קצת יגדיל. שחק. אוקיי, enter. והנה לנו כל האתר שלנו. אתר עם עיצוב בסיסי, אבל שיוצא מאוד מאוד יפה. וזה הכל להיום. בפרק הבא אנחנו נלמד לחתוך את העיצוב כמו שאנחנו כבר יודעים, ולאחר מכן נקודד אותו הפעם בצורה קצת יותר שונה, קצת יותר קלה, ועם העיצוב הזה אנחנו נעבוד די הרבה זמן, ככה שמומלץ להכין עיצוב יפה. כמובן אתם מכינים איך שאתם רוצים, זה המלצה שלי, ככה להכין את העיצוב. ואוקיי, להתראות ונתראה בסרטון הבא.